אז איפה אנחנו משתמשים עם המחלקה של הסרוויס של כל הלקוחות? תשובה, איפה שאנחנו רוצים בכלל הפרויקט. כרגע מה שאנחנו רוצים לעשות זה לבנות רק פונקציה שבודקת אותה, כי כל הפרויקט הזה רק מראה יכולות של Entity Framework Core, הוא לא באמת פרויקט לוגי אמיתי. אנחנו רוצים לבדוק את המחלקה הזאת, ויש לנו פה Static Void Test Customer Service בצורה כזאת. בואו נציג פה קודם כל איזושהי הודעה, מה אנחנו רוצים לעשות. קודם כל אנחנו רוצים to add customers. מייצר פה את הקונטקסט, אבל אני לא מייצר אובייקט קונטקסט, אני מייצר אובייקט מסוג ה-Customers Service. בגלל שיש לו iDisposable, אז אני יוצר אותו על ידי using Customers Service, נקרא לו Customers Service שווה New בצורה כזאת, וה-Using יגרום לזה שבסיום השימוש בו בתוך הפונקציה, המערכת אוטומטית תקרא ל-Dispose של iDisposable, ואז אנחנו נשחרר את המשאבים של ה-DB, כאילו שמקודם בנינו את זה בתוך הפונקציה. בואו נוסיף כמה לקוחות. Customers Service נקודה Add Customer, בואו נשתמש עם הפונקציה כרגע שמקבלת פריטים בבודדת, ונוסיף את ברט סימפסון, אימייל. היא כמובן קוראת לפונקציה שמוסיפה אובייקט קסטומר. בואו ניקח את ליסה סימפסון ובואו ניקח את הומר סימפסון. קודם כל בואו נראה האם הדבר הזה עובד. קח את הפונקציה, נקרא לה פה טסט קסטומר סרוויס. בדטאבייס הנה טבלת הלקוחות, נרפרש ונראה שהיא ריקה מתוכן. אנחנו רוצים להריץ Add Customers, הנה שלושת הפעולות שהתבצעו, שלושת השאילתות. בואו נחזור בחזרה ונרפרש. יופי, הנה יש לנו את כל הנתונים שנמצאים בטבלה. הדבר הבא שאנחנו רוצים לבדוק זה יהיה Update Customer. בואו נוסיף, נעדכן לקוח אחד ונקבל אותו. אני לא רוצה לקבל אותו לפי ID קבוע, אני לא, כאילו אני לא יודע מה ה-ID שלו, אני לא רוצה להגדיר שה-ID זה 3 או 2 או 7, אז בואו נעשה חיפוש. בואו ניקח Customer, נקרא לו Customer to App Customer Service נקודה, Find Customer, למה אין לי Find? קראתי לפונקציה הזאת, Get Customer by Email, Alright, Email, ואנחנו רוצים לחפש, בואו נחפש את Lisa, lisa@gmail.com. זה אימייל שאמור להיות לנו, ואנחנו רוצים לבצע בדיקה האם הוא נמצא כן או לא. אם Customer to Update לא שווה לנעל, יש לנו Customer כזה, ואנחנו רוצים לראות איך אנחנו מעדכנים אותו. בואו נשים את זה פה, האמת. ויש לנו Customer to